הלאה, תשאיר לשחק מהר. ווילי קלסווילי. באחריות. דין, אבל אני אומר לך באחריות, דין. מה, אתה לא רוצה לשחק? דין! מה אתה רוצה? די, רוץ עליי! בואנה! הקטן או הגדול? אתה כל הזמן מאבד את הכדור ואנחנו מקבלים מתפרץ איתי! די! זה סטייל של ברקלי. אתה יודע מי זה ברקלי? אחרי זה בליגה עוד מעט, כולם יהיו בגובה שלו, ואז הוא לא יכול לעשות את זה. בסדר. באחריות יוני. לרווח עומרי. יופי אורי. טוב יוני! אורי! מפה. משהו רע את זה. היה שתי מסירות! באחריות היא! לא! לקח את כדור לבד לטבעת, זה לא לנסות! באחריות עומרי. לרווח דין! עומרי זה צפוף! מהצד בייסליין! אורי לי בקדור! קודי 3 שניות. איך 3 שניות? היה פאול, תאפס ל-14. תאפס ל-14 אם היה פאול. אי אפשר לאפס ל-14. אז 24. בקדור אורי לי. הנה 14, שמתי. מה שאצלנו אין. 14. יופי. באחריות דין. לרווח עומרי. רד עומרי, רד. רד להגנה. יופי, רד כמה להגנה. עבירות יש נועם, כמה עבירות? יוני אתה בהגנה. 2. עומרי, יש עבירות שלהם כהרבה עבירות. אתה רואה מה קורה שאתה לא, מכיר? לעסקים אין עבירה. רווח. באחריות דין. הנה אורי לי דין, אורי לי. כאן זה מקרדן, כבר. דרך לזרוק לאט לאט. אל תדאג, הנה עבירה. היה עבירה ב'.